שנתיים, שחקנים הולכים כאן מכות, אנחנו לא אוהבים את התמונות האלה, זה פשוט מגעיל, גועל נפש, אין מילים אחרות לתאר את הביזיון הזה שאנחנו רואים שם על הדשא. תמיר בן עמי נכנס בכלל לתוך הדשא, אנשי ההבטחה מגיעים, היה משחק כל כך ספורטיבי. תסתכל מה הולך פה, בקוט במגרש, תסתכל מה זה. זה בושה וחרפה, תסתכל. מה זה? כל זה לעיני אבי לוזון שיושב ביציע. אפילו המאמן שם. מוטי, אלימות. עידו, אנחנו נקרא. זה שחקנים מאמנים בקוט. לא ראיתי בחיים שלי דבר כזה. לא ראיתי בחיים שלי דבר כזה. בחיים. מישהו צריך לתת כאן את הדעת על המכות האלה. תסתכלו מה עובר שם על אנשים. תראו את אדריאן פרננדז. תראו את המאמן של בני לוד. פשוט בושה וחרפה. אז ברקר על מכות המאמן. אדון אבי לוזון, קח את הקלטת. תראה איך הכדורגל שלך נראה. קח את זה גם לשרת הספורט, הגברת לימור לבנת. בואי לכאן למגרשים, צי החוצה. תראי מה אנשים רואים במגרשי כדורגל. פשוט מביך, אין מילה אחרת. בוא תקשיב טוב מה אני אומר לך. אני ראיתי תמונה שאני בחיים לא ראיתי דבר כזה בכדורגל. אז ברגע... תעצור אותו! זה פרדי. צודק! אז ברגע מרביץ מכות. מאמן בליגה לאומית שרוצה לעלות ליגה, פשוט... פרדי, מה קרה שם, פרדי? לא ראיתי את המאמן שלהם, תן מכות ברצח, השחקנים! השחקנים שלך? כן! ממה זה התחיל? אני אין לי מושג! מאמן כדורגל מרביץ! זה בושה! צודק 100% פרדי דוד, 100%! סימן, יש פה טענות, לך שרבצת על שחקנים, מה אתה אומר? שום דבר, אין אלה שהרביצו לי! דחפו אותי פה מהנהלת בני הלוד, לא רוצים לתת לסלימן אסברגה לדבר, אנחנו נעשה בכל זאת. התמונות מדברות בעד הזמן, אקרמן אתה עם יוגב בן צימון. לא יודע, באתי להפריד פה עם יקיר שינה שרץ להתחיז את הקהל שלנו. הוא רב עם עוז יפרח, אני בא מושך את יקיר שינה. אסברגה רץ, מי שם נותן לי בוקס לפנים? זה רוצה להיות ליגה, זה בושה. זה צריכים לשלול את הרישיון. בושה וחרפה. בושה וחרפה, מאמן מרביץ לשחקנים. צריך להוריד להם נקודות ולהעיף אותם מפה. אבל אין נותן בושה. זה העונש, עוד רוב, אתם סגלים. סלימן, ספר לנו מה קרה, סלימן, איך הגעת למצב, איך הגעת למצב שאתה רב עם שחקנים, מה קרה שם? אני בא לתפוס אותו, לעשו לי. בא פרננדז, אתה מאגרף לי פרצוף, תסתכל. נותן לי איזה בוקס לפנים. תסתכל מה יש לי בראש. זה בושה! התביישו לעצמם, רמת גן! עוד זאת סימן, אבל למה לא להחזיק את עצמך ולהיגרר לתופעה הזו? לא, הוא מאגרף לי בפרצוף מכה, אתה לא רואה? בוקס לבדוק הפנים! מה אני, בן אדם? אני מאגן על עצמי, 50 היו עליי! אנחנו יודעים, אחרי הפחתת הנקודות של מכבי פתח תקווה, יש פה סכנה לא לעלות ליגה בגלל זה. אני לא התחלתי, הם התחילו את כל הבלגן. הכל היה שקוף, רואים בעין. יש מצלמות פה, הן מעדות הכל. המצלמות ראו אותך מרביץ, אבל סלימה. קיבלתי מכות. מה אתה זה שאני אעמוד שיזיינו אותי? זה מה שאתה רוצה? זה מה שרוצה הכדורגל? שתברח, סלימה. לברוח? אני לא פחדן. רק מאלוהים אני בורח. אפילו אין לי לאן לברוח. אבל שאדון פרננדז מאגרף לי אגרוף בפנים שאני תופס את הסולים, מזיז אותו, זה בושה! זה בושה! טוב, דברים קשים של שתי הקבוצות. בואו נראה איך זה מתחיל. סלימן אסברגה מגיע לשם, ואז פשוט מאגרף שחקנים, כשגם הם עם הרגליים. מה זה הדברים האלה? והנה עוד קפיצה של אדריאן פרננדז. אתה מבין, פשחה, מה קרה בבית הדין המשמעתי שנתנו? הנה, אמרתי, לא עבר כמה, שבוע מהבעיה של מכבי פתח תקווה? מההחלטה השערורייתית של עמי פסטל? תראה מה קורה בכדורגל הישראלי. השאלה אם יורידו נקודות לאחת משתי הקבוצות העונה או בעונה הבאה? לא יודע מה יעשו, אני יודע שההחלטה של עמי פסטל, השערורייתי הזה, נתן החלטה לגיטימציה לכל מי שבא לבעוט לו לשחקנים, מאמנים, שחקנים, שכונה. רבותיי ורבותיי, זה פוגרום, זה לא משחק כדורגל, פשוט בושה וחרפה, אנחנו מתביישים כשאנחנו מסתכלים על התמונות האלה. בוא נראה איך זה התחיל, אלון. יש אלוהים בשמיים, ואז יקיר שינה עוד יפרח אומר לו, אתה לא מתבייש, אתה לא מתבייש, אפשר לקרוא את השפתיים. יש שם גם כמה קללות שלא שוות שנאמר מה הם אומרים.
ואז מגיע אמר מנצור, טל חן, שחקנים נוספים, אבו ענזה שם, יוגב בן סימון, הנה מתחילות הדחיפות בין עוז יפרח לאמר מנצור, טל חן מחזיקים אותו שם, גם אחמד מרי מגיע, גם אבו ענזה מגיע, פתאום תמיר בן עמי שבכלל לא מתלבש מגיע לשדה המשחק, דוחף את יקיר שינה, ומכאן... ומי זה עם השחור? גם חבר הנהלה בטח, לא? תמיר בן עמי. תמיר בן עמי, למה הוא נכנס בכלל? שים לב, אבל איזה... הנה, אנשי ההבטחה מגיעים כדי לעזור.